אדוני ראש הממשלה, שמי זה עמוס שנגלוב. אני רוצה לשאול אותך שאלה, ואני פונה אליך בשמי ובעוד המון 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 רבים, לגבי השחרור של גלעד שליט. אתה אולי יודע דבר אחד פוליטי, אבל אנחנו יודעים דברים אנושיים, שחיים של בן אדם, ואפשר להחזיר אותם, אז משלמים הכל. אנחנו נלחמנו למען המדינה, נהרגו לנו בנים, נהרגו לנו אחים, אבל הם כבר נהרגו. למה לא להתאמץ קצת יותר ולהחזיר את גלעד שליט, עדיין שאנחנו יודעים שהוא חי?